לאחר המהומות בשבת בוואדי ערה, שר הביטחון ליברמן אמר כי לתושבי האזור אין חלק בישראל ועל אזרחי המדינה להחרימם. עוד פרטים בכתבתה של טל מאיר. מטחי אבנים לעבר ניידות משטרה ואוטובוסים, חסימות כבישים על ידי מאות צעירים והסתה פרועה אתמול בוואדי ערה בתגובה להכרזת טראמפ. אני שהבחנתי שפתאום כל השוטרים נעלמים ומצאתי את עצמי מול כ-20-30 מפגינים רעולי פנים שמיידים לעברי אבנים, בלוקים, ממש התפרעות, 20-30 מטר מאיתנו, שהם ראו שברחתי, הם פשוט חילו את זה זעמם באופנוע שלי. גם שר הביטחון אביגדור ליברמן לא נותר אדיש להתפרעויות הקשות של ערביי ישראל סמוך לכביש 65. מי שראה את אותם מאומות ואותה אלימות וכמעט לינץ' באחד העיתונאים, צלמים של התקשורת ישראלית, מבין שלאנשים האלו אין מה לחפש במדינת ישראל. אני גם קורא לאזרחי ישראל פשוט להחרים את ואדי ערה. אין שם, אין מה להיכנס לחנויות, אין מה להיכנס לקבל שם שירותים. אנשים האלו פועלים לפגיעה במדינת ישראל. התגובות מהאופוזיציה לא איחרו לבוא. יש בוואדי ערה אכן עשבים שוטים שזורקים אבנים ומסיתים ומקומם בכלא. זה נכון, אבל ישנם בוואדי ערה אזרחים ישראליים, רבים מהם, אני גם מכיר אותם באופן אישי, שרוצים בחיים משותפים ועושים לחיים משותפים, ולכן מה שאמר השר הוא הכל חוץ מביטחון ישראל, הוא הסתה לשמה כנגד חלק מאזרחי מדינת ישראל. החרם שמקדם ליברמן יפגע אולי בהכנסות של ערביי ישראל, אך לא בהכרח יפגע במחאה הערבית שצפויה להימשך גם בימים הקרובים.